אני אימא לילד מקסים, בן 4.5, ואני משרתת בצבא קבע. ולמה אני מספרת את הדברים האלה? כי כמעט 12-13 שנה לא ידעתי מה זה לצאת לחופשה, והתברכתי בחופשת לידה, ילדתי את הילד שלי, ובאמת שמרתי על משקל. ואז הגיע השלב הזה של חופשת הלידה, 4 חודשים, שלא ידעתי מה לעשות ולאן לתעל את הימים החופשיים שלי, אחרי שגרה מאוד מאוד גדולה. אז התחלתי לאכול, והפסקתי לעשות ספורט, ואכלתי בשביל הילד, ושתיתי הרבה בירה שחורה כדי שיהיה לי חלב, והכל היה באמת על פי הספר, הקילוגרמים נערמו מיום ליום. כשחזרתי לקריירה שלי, לצבא, אז גם נאלצתי להשאיל מחברה מדהים במידה מטורפת של 48, משהו הזוי, וככה גם הביטחון העצמי ירד. לא האמנתי בעצמי, הייתי מאוד כעוסה, וידעתי שאני באה לילד שלי עם 0 אנרגיות. לוקחת ממנו, נתרמת, אבל שום דבר לא בא ממני. ואז זה התחיל. עליתי על משקל, ראיתי שאני 99 קילו, ואמרתי שזהו, אני לא מגיעה לקילו 100, והתחלתי לעשות את השינוי. יצאתי לרוץ, והייתי רצה אולי 200 מטרים, חושבת שרצתי מרתון, אחר כך דופקת ארוחה, זה היה מצחיק. ככה, יום ועוד יום, ו200 מטרים ב20 דקות, זה המון, זה ממש צב עושה את זה יותר מהר ממני. וככה זה התחיל להיות, 3 קילומטר ו4 קילומטר ו5 קילומטר ו6 והלאה. היום אני כמעט 3 שנים בתוך החיים החדשים האלה, מלאת ביטחון, יודעת רגע מה אני שווה, נראית טוב ומרגישה טוב עם עצמי. האנרגיות מופצות לכל עבר, לכל הסובבים אותי, לכל האוהבים, ובטח לבן שלי, שממנו הכל התחיל. אני שוקלת היום 60 קילו, ואני מרגישה נהדר. בתוך כל זה החיים מכניסים כל כך הרבה דברים יפים, פתאום יוגה ולשחות ולרוץ ולעשות חצי מרתון ולהסתכל קדימה עכשיו למרתון ואולי גם קצת לג'וק של טריאטלונים. בשורה התחתונה זה כוח רצון, זה התהליך. כשאתה רוצה לעשות משהו, אתה רוצה לחייך בצורה הכי יפה והכי אותנטית למראה, זה הדרך היחידה, פשוט לרצות, לקום ולעשות.